ויצאו כל בני ישראל, ותקהל העדה כאיש אחד למדן ועד באר שבע, וארץ הגלעד אל אדוני המצפה. ויתייצבו פינות כל העם, כל שבטי ישראל בקהל עם האלוהים, 400,000 איש רגלי שולף חרב. וישמעו בני בנימין כי עלו בני ישראל המצפה, ויאמרו בני ישראל, דברו, איכה נהייתה הרעה הזאת? ויען האיש הלוי, איש האישה הנרצחה, ויאמר, הגבעת אשר לבנימין, באתי אני ופילגשי ללון, ויקומו עלי בעלי הגבעה, ויסובו עלי את הבית לילה, אותי דימו להרוג, ואת פילגשי ענו ותמות. ואוחז בפילגשי ואנתחיה, ואשלחיה בכל שדה נחלת ישראל, כי עשו זימה ונבלה בישראל. הנה כולכם בני ישראל, הבו לכם דבר ועצה הלום. ויקום כל העם כאיש אחד לאמור, לא נלך איש לאוהלו, ולא נסור איש לביתו. ועתה זה הדבר אשר נעשה לגבעה עליה בגורל. ולקחנו 10 אנשים למאה לכל שבטי ישראל, ומאה לאלף ואלף לרבבה, לקחת צדה לעם, לעשות לבואם לגבע בנימין ככל הנבלה אשר עשה בישראל. ויאסף כל איש ישראל אל העיר כאיש אחד חברים. וישלחו שבטי ישראל אנשים בכל שבטי בנימין לאמור, מה הרעה הזאת אשר נהייתה בכם? ועתה תנו את האנשים בני ולי יעל אשר בגבעה ונמיתם, ונבערה רעה מישראל, ולא אבו בני בנימין לשמוע בקול אחיהם בני ישראל. ויאספו בני בנימין מן הערים הגבעתה לצאת למלחמה עם בני ישראל. ויתפקדו בני בנימין ביום ההוא מהערים 26,000 איש שולף חרב. לבד מיושבי הגבעה התפקדו 700 איש בחור. מכל העם הזה 700 איש בחור איתר יד ימינו, כל זה קולע באבן אל הסערה ולא יחתי. ואיש ישראל התפקדו לבד מבנימין 400,000 איש שולף חרב, כל זה איש מלחמה. ויקומו ויעלו בית אל, וישאלו אלוהים ויאמרו בני ישראל, מי יעלה לנו ותחילה למלחמה עם בני בנימין? ויאמר אדוני, יהודה ותחילה. ויקומו בני ישראל בבוקר, ויחנו על הגבעה. ויצא איש ישראל למלחמה עם בנימין, ויערכו איתם איש ישראל מלחמה אל הגבעה. ויצאו בני בנימין מן הגבעה, וישחיתו בישראל ביום ההוא 22,000 איש ארצה. ויתחזק העם איש ישראל, ויוסיפו לערוך מלחמה במקום אשר ערכו שם ביום הראשון. ויעלו בני ישראל, ויבכו לפני אדוני עד הערב, וישאלו אדוני לאמור, האוסיף לגשת למלחמה עם בני בנימין אחי? ויאמר אדוני, עלו אליו. ויקרבו בני ישראל אל בני בנימין ביום השני. ויצא בנימין לקראתם מן הגבעה ביום השני, וישחיתו בבני ישראל
עוד 18,000 איש ארצה, כל אלה שול וחרב. ויעלו כל בני ישראל וכל העם ויבואו בית אל, ויבכו וישבו שם לפני אדוני, ויצומו ביום ההוא עד הערב, ויעלו עולות ושלמים לפני אדוני. וישאלו בני ישראל באדוני, ושם ארון ברית האלוהים בימים ההם. ופנחס בן אלעזר בן אהרון עומד לפניו בימים ההם לאמור, האוסיף עוד לצאת למלחמה עם בני בנימין אחי אם אחדל? ויאמר אדוני עלו, כי מחר אתננו וידיך. וישם ישראל עורבים אל הגבעה סביב, ויעלו בני ישראל אל בני בנימין ביום השלישי, ויערכו אל הגבעה כפעם בפעם, ויצאו בני בנימין לקראת העם, הונתקו מן העיר, ויחלו להכות מהעם חללים כפעם בפעם במסילות אשר אחת עולה בית אל ואחת גבעת ושדה, כ-30 איש בישראל. ויאמרו בני בנימין, ניגפים הם לפנינו כבראשונה. ובני ישראל אמרו, ננוסה ונתקנוהו מן העיר אל המסילות. וכל איש ישראל קמו ממקומו, ויערכו בבעל תמר, ועורב ישראל מגיח ממקומו ממערי גבע. ויבואו מנגד לגבעה 10,000 איש בחור מכל ישראל, והמלחמה כבדה, והם לא ידעו כי נוגעת עליהם הרעה. ויגוף אדוני את בנימין לפני ישראל, וישחיתו בני ישראל בבנימין ביום ההוא 25,100 איש, כל אלה שולף חרב. ויראו בני בנימין כי ניגפו, ויתנו איש ישראל מקום לבנימין, כי בטחו אל העורב אשר שמו אל הגבעה. והעורב החישו, ויפשטו אל הגבעה, וימשוך העורב, ויחת כל העיר לפי חרב. והמועד היה לאיש ישראל עם העורב, הרב להעלותם מסעת העשן מן העיר. ויהפוך איש ישראל במלחמה, ובנימין החל להכות חללים באיש ישראל כ-30 איש, כי אמרו, אך ניגוף ניגף הוא לפנינו, כם מלחמה הראשונה. והמסעת החלה לעלות מן העיר עמוד עשן, ויפן בנימין אחריו, והנה עלה חליל העיר השמיימה. ואיש ישראל הפך, ויבהל איש בנימין, כי ראה כי נגעה עליו הרעה. ויפנו לפני איש ישראל אל דרך המדבר, והמלחמה הדבקתו, כאשר מהערים משחיתים אותו בתוכו. כתרו את בנימין, הרדפוהו, מנוחה הדריכוהו, עד נוכח הגבעה ממזרח שמש. ויפלו מבנימין 18,000 איש את כל אלה אנשי חיל. ויפנו וינוסו המדברה אל סלע הרימון, ויעוללוהו במסילות 5,000 איש, וידביקו אחריו עד גדעום, ויקו ממנו 2,000 איש. ויהי כל הנופלים מבנימין 25,000 איש שולף חרב ביום ההוא את כל אלה אנשי חיל. ויפנו וינוסו המדברה אל סלע הרימון 600 איש, וישבו בסלע הרימון 4 חודשים. ואיש ישראל שבו אל בני בנימין, ויקום לפי חרב מעיר מתום עד בהמה, עד כל הנמצא, גם כל הערים הנמצאות
שלחו ואש.